אתם יודעים, באמריקה לפני שנתיים הראו לי כתבה שהייתה באמריקה. שם ממלאים לוטו שלהם, לוטו שלהם של אמריקה, לא זוכים במיליונים. אתם יודעים מה זוכים? מיליארדים. אחד שזכה, ראיינו אותו, איך הוא זכה? מה הוא עשה שהוא זכה? היה תור מאוד ארוך, רציתי להיכנס, אתה יודע, לקבל את הטופס שלי. אצלהם זה עובד טוב, תפסים ככה, ישר אתה בא, אתה מקבל טופס, בשלם מקבל טופס. היה תור ארוך, היה מישהו שהתחיל להתווכח איתי, זה המקום שלי, לא יודע מאיפה הוא בא בכלל. ויתרתי על התור שלי, אמרתי לו, בוא, אל תתווכח איתי, אני אלך אחורה, כנס. עזרתי לו להיכנס. ויתרתי על התור שלי. אמרתי, נו, מה, אני אתעכב פה עוד דקה, מה יש? עוד דקה להתעכב פה, עוד בן אדם להתעכב, יאללה, כל הקבע לטובה. הגוי הזה אמר. זה לקח את הכרטיס של מי שהיה צריך להיות מאחורה, נכון? זה לקח את הכרטיס של זה שלקח לו את המקום. הכרטיס שלו זכה במיליארדים. הוא אומר, התעכבתי בן אדם אחד. שם הבנתי מה זה כל הקבע לטובה. מיליארדר הוא נהיה, בגלל איזה חצי דקה, דקה שהוא המתין והוויתר לבן אדם אחר, אצל הגויים. סבלנות. מרת תמרי פעם אמרה לי, סבלנות לא קונים בשום חנות.